ניתן להוסיף Q תור להדפסה, או למעשה ליצור מעין תבנית. ניגשים למעלה בתפריט ל-Q. יש לנו אפשרות להיכנס ל-Q Manager כדי לראות את כל ה-Q'ים, את כל תורי ההדפסה הקיימים. יש לנו כרגע את ה-Q'ים הדפולטיים, שזה ה-XRX80 Hold, Print, Process ו-Save. אנחנו רוצים להוסיף חדש. יש לנו אפשרות להיכנס מכאן וליצור חדש, או מלכתחילה לבחור ב-New Queue. ייפתח לנו מסך שאנחנו מכירים אותו כבר מההדפסה, אנחנו מתחילים לפי הסדר, נותנים לו את השם, אנחנו כרגע יוצרים Queue שנקרא APPE, קיצור של Adobe Print Engine. דבר ראשון, בכל ה-Queue'ים מתחילים בלשונית של ה-Settings, יורדים למטה ל-Administrative Pages ומסמנים את שלושת האופציות האלה בנן ונועלים עם המפתח. במידה ולא תסמנו אותם בנן, אתם תקבלו לפני כל הדפסה דף עם התאריך, שם שעה, ובמידה ויש הודעת שגיאה. אם אתם רוצים את זה כמובן, אז אל תבטלו את האופציות האלה. אנחנו ממשיכים עם ההגדרות. בבחירת נייר אנחנו לא נוגעים, כי אנחנו לא יודעים על איזה נייר אנחנו הולכים לעבוד, אלא כמובן אם אתם עושים תבנית, נניח לכרטיסי ביקור, ויודעים שקבוע אתם עובדים עם נייר ספציפי, אז תבחרו אותו. אבל ברמת העיקרון, תשאירו את זה כרגע ל-Unspecified. בלשונית של ה-output אנחנו נעשה שני דברים בסיסיים. בתוך ה-layout יש לנו אפשרות לבחור OneUp Auto Center או None. כלומר יש הרבה אפשרויות אחרות, אבל ברמת ה-default. None למעשה יגרום לכך שאם תדפיסו נייר, נגיד קובץ בגודל A4 על נייר שהוא יותר גדול מ-A4, הקובץ יתמקם בפינה השמאלית העליונה, הוא לא יהיה ממורכז, הוא יישאר בגודל של A4, אבל הוא יודפס בפינה השמאלית העליונה. אם אנחנו נעביר אותו ל-OneUp Auto Center, הוא ימרכז אותו במרכז הדף. כלומר, נניח קובץ A5 שמודפס על נייר A3, יודפס במרכז. שימו לב, הוא לא יותאם לגודל הדף, אלא אם תסמנו אותו. אבל הוא כן יישאר במרכזו של הדף ולא יודפס בפינה השמאלית העליונה. לכן תחליטו אם הדיפולט שלכם אתם רוצים שיהיה בנן או ב-OneUp Auto Center. תחת, באותה לשונית של Output, תחת Stapling and Finishing, אנחנו נרצה לעשות שתי פעולות בסיסיות. א', לוודא שה-Output Delivery, כלומר היציאת הנייר, תהיה עם הפנים כלפי מעלה Face-Up, אלא אם יש לכם איזשהו צורך אחר ב-Face-Down, אבל אז קחו בחשבון שהנייר אפילו בהדפסה חד צדדית יעשה עוד סיבוב במכונה כדי לצאת עם הפנים כלפי מטה. לכן אנחנו נשאר בפייס-אפ. ולגבי האופסט, כלומר תזוזה ימינה ושמאלה, האם אתם רוצים שהדיפולט ברירת המחדל תהיה נן? האם אתם רוצים שהוא יזוז אך ורק בסטים, כל סט, סט של 10 דפים, נגיד חוברת של 10 דפים ב-100 עותקים, האם אתם רוצים שכל 10 דפים הוא יזוז ימינה ושמאלה? Uncollated stack, כלומר אם שלחתם חוברת שהיא uncollated 10 דפים ב-100 עותקים, אבל אתם רוצים 100 פעמים דף 1, 100 פעמים דף 2, ואז כל מערום כזה יזוז ימינה ושמאלה, each set and stack, למעשה כל דף בפני עצמו יזוז ימינה ושמאלה, זו אופציה כמובן הכי פחות ריאלית. לרוב אנחנו משאירים את זה ב-each collated set, אבל אתם כמובן בהחלט מוזמנים להעביר את זה גם לנן. ודבר אחרון שאני עושה ספציפית בקיו הזה שבניתי, ולכן קראתי לו גם APPE, אני ניגש ל-PDF Settings, ואני מעביר את זה ל-Adobe PDF Print Engine. אך ורק בקיו הזה, אני מיד אסביר לכם מדוע, Add Queue, שימו לב, שהוא יחזור חזרה לחלון הבסיסי, אל תלחצו עוד פעם על Add Queue, אלא פשוט תלחצו על Close, ועכשיו כשאנחנו ניכנס ל-Queue Manager, נוסף לנו Queue תור הדפסה שנקרא APPE. לפני שאני אסביר לכם על ה-APPE עוד קצת, שימו לב שכרגע accept, כלומר התור הזה יקבל את כל העבודות כמו כל שאר ה-Queue'ים, והוא גם יצא להדפסה. אם אתם לא רוצים שהוא יצא להדפסה אלא יתנהג התנהגות דומה ל-Hold, פשוט קליק ימני ו Do not release job. עכשיו ה-Queue הזה למעשה כמו ה-Hold יקבל עבודות, אבל לא יצא להדפסה. במידה ואתם רוצים להפוך אותו למה שנקרא ל-Hot Folder, קליק ימני, Enable Hot Folder, Close,
שימו לב עכשיו, כשאני אחזור כביכול למחשב שלי ואני אפתח את החלון של הרן או בלחיצה על המקש של החלונות של מייקרוסופט ווינדוס ליד הקונטרול ואות R, או פשוט כאן בשורת החיפוש לכתוב רן או הפעלה אם זה בעברית, נרשום רן, והנה הפקודה הזאת. כשאתם עכשיו תרשמו את הכתובת IP של הבקר או את השם שלו, במקרה הזה 10.0.0.80 עם פעמיים backslash slash שנוטה אחורה, יפתח לנו חלון, והנה הקיצור דרך של ההוט פולדר שנקרא APPE. אם אתם לא תעשו את הפעולה הזאת של ההוט פולדר מאיזושהי סיבה או שתשכחו לעשות אותה, בפעם הבאה שאתם תיכנסו לחלון הזה, בואו נסגור אותו ונעשה לו סוג של רענון, בפעם הבאה ההוט פולדר עצמו כבר לא יופיע. עכשיו, למה למעשה אנחנו יוצרים הוט פולדר או קיו חדש שנקרא APPE? קודם כל אני אהפוך אותו כן להוט פולדר. אני רוצה כרגע לערוך את הקיו הזה, לחיצה כפולה עליו, פותח לי את החלון. אמרתי לכם שרק בקיו הזה של ה-APPE אנחנו מסמנים את ה-PDF Processing. זירוקס, בדומה לחברת פיירי, קנו רישיון מחברת אדובי להעביר את הריפ ספציפי לקבצים מסוימים בתוכנה, בריפ של אדובי, אדובי PDF Print Engine. לא מומלץ להפוך את ה-Q הזה לדיפולט, מאחר ובמש לו חסרונות, הוא מעלה את משקל הקובץ, לפעמים הוא משנה את הצבעים, אבל הוא כן נותן מענה לבעיות של שקיפויות והשטחות, לאלמנטים שנעלמים לכם. כלומר, אם שלחתם קובץ להדפסה וה-PDF נראה תקין לחלוטין, אבל פתאום אתם רואים מתחתיו תיבה של דו שיח, כלומר ריבוע עם כל המלל, או אם אתם פתאום נלמות לכם אותיות או אלמנטים, תשתמשו במנוע הזה של Adobe PDF Print Engine, APPE, שוב להזכירכם, Q Manager, APPE, מופיע כאן. עכשיו זאת הדרך כמובן גם להוסיף Q'ים בצורת תבניות, למשל, בואו נעשה New Q, ונקרא לו BC. two side, כרטיס ביקור דו צדדי, בליד 4 מילימטר בליד. שוב, settings, אני נכנס ל-administrative pages, מבטל את שלוש האופציות ונועל אותם, בוחר את הנייר שסביר להניח שאני אעבוד עליו תמיד, נייר 488-330, ניגש ללשונית output, layout, בוחר ב-custom multi-app, נכנס לסטאפ, מכיוון שלכרטיס יש בלידים, אני אתן לו את הגודל נטו, כשאני מקפיד כמובן על ציר ה-X וציר ה-Y, אני אסמן שאני רוצה סימני חיתוך, אני אסמן תבנית, סליחה, מרווחים, אם אני רוצה 2 מילימטר, אוקיי, כאן אני רואה תקציר של מה שעשיתי, ו-Add Q. נוסף לי ב-Q Manager Q חדש, אני אבטל את ה-Release Job, ועכשיו כשאני אעבור למחשב שלי ואכנס שוב לתיקייה המשותפת של הבקר ואזרוק פנימה קובץ לתוך התיקייה של ה-Hold, במידה והכל תקין, הקובץ הזה תכף יגיע לפה ומספרו כנראה יהיה 32, בואו נחכה שהוא יגיע, ואני אוכל להכיל עליו את התבנית, את ה-Q שעשיתי. שוב, אם אתם רוצים מראש שה-Q הזה יעבוד, כלומר כ-Hot Folder, כנסו ל-Q Manager, קליק ימני, Hot Folder, Enable Hot Folder, Close, בינתיים הקובץ הזה יגיע. עכשיו, הקובץ הזה כרגע, אם אני אכנס אליו, הוא למעשה בלי נייר והוא בלי פוזיציה ובלי כלום, אבל אם אני אעשה עליו עכשיו קליק ימני Move ואני אבחר בתבנית הזאת בקיו שקראתי לו BC two side bleed form, אוקיי, שימו לב שכאן בקיו מקודם הוא נקרא XRX80 hold וכרגע הוא קיבל את המאפיינים, כלומר אם אני אכנס פנימה, שימו לב, הוא קיבל את הנייר הגדול.
באאוטפוט הוא קיבל קסטם מולטי אפ 2 מילימטר 90 על 50, ועכשיו כשאני אשחרר אותו להדפסה הוא אכן יודפס. הדרך השנייה היא כאמור ליצור אותו כעוד פולדר, ולמעשה כבר מכאן יש לנו תיקיית הוט פולדר. כשאני אזרוק את הקובץ פנימה ואחזור לבקר, תכף הקובץ ייכנס כמספר 39, אגב אני מבלבלתי, לא 32 ו38, תכף הקובץ יגיע לפה כמספר 39, ותשימו לב שב-Q שלו, במקום שהוא יהיה XRX80 hold, הוא כבר יגיע כ-Q שנקרא BC2Side, לפי ה-Q, התור החדש שבנינו. הנה הוא הגיע מספר 39, והנה הוא כבר הגיע עם כל המאפיינים. כמובן שאין שום בעיה עכשיו להיכנס אליו ספציפית ולהחליט שאנחנו רוצים נניח להדפיס אותו בשחור לבן. גרייסקל, או שאנחנו רוצים להדפיס אותו למשל דווקא פייס דאון, או כל מיני הגדרות אחרות. אבל בעיקרון השיטה הזאת מאפשרת לנו כאמור לבנות תבניות ולהחליט אם אנחנו הופכים אותם לעוד פולדר, או שאנחנו מכאן פשוט עושים קליק ימני, מוב, ובוחרים את ה-Q שלנו. שיהיה בהצלחה.